קרניבורים יקרים, היום נכין את הסטייק היוקרתי ביותר בעולם, וכמובן, ליד סטייק יוקרתי, מה אנחנו חייבים? משקה יוקרתי. רמי מרטן, לואי דרז. מי שזוכר, עשינו עם הרמי המדהים הזה את ההמבורגר הקר בעולם. והיום נעשה שט ליד סטייק קובה ביף אורגינל. מעט הסבר על הקוניאק, רמי מרטן, לואי דרז. הבקבוק סופר יוקרתי, כמו שאתם רואים. מעל 1200 סוגי קוניאק יש כאן. איך אנחנו שותים אותו? אנחנו נצטרך את הפפיטה. כמו בטעימות של וויסקי וקוניאק. עכשיו אני אדבר קצת על הבשר. יש לנו פה קובה. קובה ביף, היוקרתי ביותר בעולם. כל קובה יש לו סטמפה בצבע זהב. זה הסטמפה הייחודית שלה. אם תסתובבו ביפן או בכל מדינה אחרת שיהיה כתוב קובה ביף, יש מצב שזה לא קובה ביף. משהו משויש. אבל זה נתח אורגינל, יפני, אמיתי. אי אפשר להשיג אותו. ועכשיו נכין אותו. אז איך אנחנו נעשה את הסטייק הזה? יש לנו פה מחבת, אתם תראו שעכשיו נכין אותו, כל השומניות שבקובה תצא החוצה. זהו, מוכן לנו, רק תראו את כל השומן, קליף חמאה, מטורף. אנחנו רוצים להגיע למידת עשייה מדיום, לא לעבור אותה. סטייק המשובר כבר כאן, ריח מטורף. עוד שאנחנו ניתן את הביס, אבל קודם כל ולפני הכל, את הרמי. אז מה שאנחנו עושים, מכניסים את הפפיטה, שזה בעצם המזרק, סוגרים את האוויר שיש לנו כאן, ומוזגים. עושים את זה מספר פעמים. שאט של מרטן לואי דרז, זו 400 דולר. עכשיו מעט מלח. מלמעלה. לא מלח גס, כי מלח גס מתפוצץ לנו בפה ומשאיר לנו חותם של מלח. אנחנו רוצים להרגיש נטו את הבשר. הגיע הזמן. הטעם, אי אפשר להסביר. אז אני אעשה לחיים. רמי, קובה, אחד מצרפת, אחד מיפן. שיהיה לנו לחיים.